יש מי שגר בצריף רעוע, יש מי שוכן בתוך ארמון, שלישי יש לו שיקון קבוע, ולרביעי בדון דלפון. אך מה יש כאן להתווכח, הישיקון דומה לזה. גם לא שילמנו בני מפתח, ועוד ביקשו שלא נצא. יא משלטי, וגישה לי ללא קירות. יא מטבחי, יא מיטתי, וכוכבים כמנורות. נכון שאין בו לוקסוס רב, והחימום היחידי הוא חום הלב ואש הקרב. על משלטי, על משלטי. בתל אביב עכשיו קולנוע, שומר על השכונה.